ילדים, הפעם במדע בבית נעשה ניסוי חבצלות מים. כל מה שנצטרך לניסוי שלנו זה אפרונות צבעוניים, מספריים, דף וכלי למלא אותו במים. מה שבסך הכל נצטרך לעשות זה לצייר פרחים, לגזור אותם מסביב ולקפל את עלי הכותרת כלפי פנים. הנייר שלנו עשוי מעצים, יותר נכון מחומר שנקרא תאית, שהמקור שלו הוא בעצים. ברגע שהתאית נפגשת עם המים, היא סופגת את המים לתוכה, מתחילה להתנפח, וזה מה שמיישר לנו ופותח את הפרחים. מוזמנים לשלוח לנו איך יצאו החבצלות שלכם. אז נתראה בסרטון הבא. ביי!